ויאמר אדוני אל משה ואל אהרון, יען לא האמנתם בי להקדישני לעיני בני ישראל, לכן לא תביאו את הקהל הזה אל הארץ אשר נתתי להם. ובפרשת זאת הברכה, כתוב שמה, לא הלשון כמו כאן, יען לא האמנתם בי, אלא על אשר מעלתם בי. ולא ידוע כי חטא ממריבה, היה קטן מאוד, כמבואר בכל המפרשים, ברמב"ן, ברשב"ם, בספורנו וכדומה. וכן בפרשת וזאת הברכה, תריבהו על מי מריבה. פרש רש"י זכרונו לברכה, נסתקפת לו לבוא בעלילה. הרי כי החטא קל מאוד, ועם כל זה נאמר עליהם דברים מבהילים לאוזן שומע. ונודע מאמר חכמים זכרונם לברכה על שלמה המלך עליו השלום, שהיה בוחר להיות כל ימיו גורף בבין, רק שלא יכתוב עליו בתורה. הרי כי לכתוב גנאי בתורה שהיא לנצח נצחים בלי תכלית ובלי גבול, אין עונש גדול מזה. ומה גם לשונות מבהילים אוזן שומע על רועי ישראל, שעל ידו ניתנה התורה, ועליו כתוב על אשר מריתם, קרוב למילת וימרו הנאמר על דור המדבר, מבהיל ומחריד, ויפלא איפה מה זה ועל מה זה. אבל העניין כי הקדוש ברוך הוא מדקדק עם סביביו כחוט השערה, ופליאי וכי חוטא נזכר שלא ידקדק עמו. מה, מי שחוטא דווקא יוצא נזכר מן העניין שהשם לא מדקדק עמו, ודווקא מי שסביביו אז הוא מדקדק עמו? אמנם באור הדבר כי החוט השערה אין זה רק מחמת הדבר הרחוק נראה קטן, כמו הכוכב היותר גדול נראה לנו קטן באשר רחוקים אנחנו ממנו, אבל המתקרב אל הכוכב יראה כי לא קטן הוא. וכן בזה לחכם אשר צעד הלאה ונתקרב אל החוכמה, יבין כי לא דבר קטן הוא, אבל גדול מאוד. אנחנו אומרים מסביביו נסערה מאוד, כאילו זה סערה, דבר גדול מאוד מי שהתקרב לחוכמה לדעת כמה זה הדבר לא קטן בכלל. לא שהדבר הוא קטן כמו חוט השערה. לכן כל אדם בעולם החוכמה שיבוא למרחק זה יבין היטב שלפניו ההפסד הגדול. לכן משפט החוכמה מתפשטת לפנימיות העניינים, היא תבין את גודל החסרון גם לדבר שנדמה יותר דק. זה מה שמצינו בתלמוד כמה פעמים שהוכיחו זה את זה בגלוי, כאילו כיוונו לקנטר חלילה, לא כן הוא, אבל התפשטות החוכמה היא המקנטרת בם, כי אורייתא היא כמרתחה בם. פירוש ההתרגשות והכרת חוכמת התורה מדבר מתוך גרונם, והיו תוקפים אחד את השני, לפעמים זה נראה כאילו קנטור, אבל זה התורה והחוכמה מתפשטת לא נותנת להם את האפשרות, זה הביטוי המינימלי כמו שאומרים שיכולים לבטא את מה שהם מרגישים. סוף דבר, הדברים האלה ארוכים מאוד מאוד. השם יעזרנו להינצל מחמורות וקלות, כי הכל חמורות, וצריך להינצל מיום הדין ויום התוכחה, ובזה לעבוד את השם בהשכל דעת ובדקדוק. אל יחשוב אדם שחטא ממריבה איננו בידו, נהפוך הוא, הנה הוא חוטא במי מריבה רחמנא ליצלן כל ימי חייו. הרי מה היה החטא שלהם? דיבור, דיבור, ודיברתם מן הסלע. מה היה החטא? דיבור. ולא אין אנחנו מבינים, אין אנחנו מבינים מה הקידוש השם שגרמו שלא נתקדש שם שמיים על ידי הדיבור יותר מהכאה. אם אני הייתי מסוגל עכשיו על ידי הקהל להוציא מפה עכשיו מים, מישהו לא היה מתפעל מזה? אם הייתי אומר שיצא מים, נו, בסוף מה, זה נס וזה נס? כאילו מה ההבדל כל כך? אם כן, אם זה על ידי דיבור נמנע, נמנע קידוש השם, מי שמרפא את עצמו מדברי תורה, מי שמרפא את עצמו מתפילה, מי שמרפא את עצמו מקיום התורה, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, בדיני ממונות, במידות, כמה, בכשרות בפרט, כמה יכול,
כמה הוא גורם מניעת קידוש השם, שהיה יכול להיות על ידו, ולא נראה עונשם של אדירי עולם. בואו תראו כמה אדירי עולם, בשביל חטא קל כזה, שאף אחד לא יכול להבחין, מה היה פה? מה היה פה? הרי בסוף מה כתוב? דיברתם על סלם ונתן ממיו. אז כאילו מה תכליס? שהוא ייתן ממיו. נתן ממיו. מה זה משנה עם הקאו, עם דיבור? נתן ממיו. אני רוצה שתיסע ותיתן לו איך קוראים לו את המכתב. ואם טסתי, ואם הלכתי ברגל ונתתי לו את המכתב, רציתי שנתן את המכתב, מה זה משנה? אז אמרת שאני אסע. לא נסעתי. לקחו אותי טרמפ, נגיד. נו מה? כאילו... אם התכלית היא זאת והיא יצאה, אז מה זה משנה באיזה דרך? ככה זה לכאורה נראה. הרי תכלס הכל נעשה. ואף על פי כן. חטא קל כזה, ועוד מה נכתב עליהם. לא האמנתם בי, מעלתם בי, וימרו, ממרים הייתם. יא בביי. ואנחנו מה נאמר ומה נדבר. ועל אחת כמה וכמה מי שמחלל שם שמיים בפועל, חלילה, רחמנא ליצלן. אז מה דינו של מי שמחלל שם שמיים בפועל רחמנא ליצלן? אז זאת אומרת שלא יחשוב אדם שמה לנו ולזה, מה זה וזה וזה. גדולי עולם בדרגות הכי גבוהות בדרשות אהרון שאנחנו מדברים. אהרון שהיה רק נצפל, נצפל לעובר עבירה לאחיו שטעה, נתפס בעוון, הוא בעצם לא חלק מזה בכלל. ולא יצא נקי, והוא קדוש עליון והכל והכל. משה בעצמו, מה עשה? נו, עשה, כבר הוא גם מבין. אור החיים מסביר ככה בעריכות מה הייתה שם הטעות והיה סיבה לטעות וכו' וכו'. כאילו כלום דק מן הדק ואין ויתורים. אין ויתורים ממילים קשות בתורה חבל על הזמן. למה? כי אדם לא מבין מה גודל חטא. פה זה נראה אצלנו קטן. אבל כשמגיעים לעניינים העליונים, כשיוצא מפיו של הקדוש ברוך הוא דרישה או בקשה, אז כשהוא אמר משהו, התכוון למשהו, למשהו בדיוק משהו. לא משהו דומה למשהו, משהו בדיוק. מה השבח של אהרון תמיד נאמר? שלא שינה. כאשר ציווה השם, שלא שינה. אז לא רק שלא שינה מדבר השם, שזה פשוט לכאורה, בטח שלא ישנה. אבל גם על זה כתוב שלא שינה. אלא גם לא שינה מההתפעלות ומהעמידה ובאותה רמה של, של קבלת המצווה ועשייתה. לא שינה. ועם כל זה וכל הדרגות והכל, אבל כשיש איזה משהו קטן, אצלנו נראה קטן, אבל זה לא קטן, בכלל לא קטן, בפנימיות החוכמה זה בכלל לא קטן. לכן התורה מדקדקת לומר בדיוק מה היא רוצה. ואנחנו צריכים לעשות מה שהיא רוצה. ועל זה נאמר שאין צדיק בארץ אשר עשה טוב ולא יחטא. זה אפילו אם הוא עושה הכל טוב וכל המצוות טובות, רק במצווה אחת מכל הטוב, מ-999 חלקים של הטוב, היה חלקיק אחד לא טוב. זה נקרא חטא. חטא זה לשון חסרון. אני ובני חטאים, אמרה בת שבע לשלמה, זה אני ובני חסרים. כי נחסרת המלכות שהבטחת לשלמה בני. חטאים זה חסרים, חטא זה חסרון. אז אין צדיק בארץ אשר יעשה טוב ולא יחטא בטוב, ולא יהיה לו חסרון בטוב שלא יהיה שלם לגמרי. אז גם על זה נקרא ולא יחטא. אז זה לא פשוט, אנשים חושבים, מה אכפת לי, הוא אוכל ככה והוא אוכל, והם אכלו והם אוכלים אותה, וכולם אוכלים, מה אתה רוצה ממני? אין דבר כזה. אין לך שום הגנה, חביבי, אתה לא יכול להתלות באף אחד, אתה צריך לבדוק בעצמך. לא בדקת מרגע שאמרו לך ויש חשש, אתה מסתבך, לא יעזור לך. לא יעזור. יש לך על מי לסמוך יותר מאשר משה רבנו? והנה אהרון שנטפל למשה רבנו, לא היה חלק מזה, רק צמוד אליו כמו שאומרים. ומשה חטא ודיבר זה מלסלע, נענש אהרון. נו, אז מה יכול להגיד? תגיד לי, יש לי עוד על מי נסמוך יותר? הרי הקדוש ברוך הוא מעיד עליו בכל ביתי נאמנו. והוא אומר פנים אל פנים אדבר בו. והוא אומר במראה ולא בחידות.
אין לך מי יותר קרוב לקדוש ברוך הוא, אין לך מי שעליו דיבר בקדוש ברוך הוא, אין מי סומך עליו, אין מי שנאמר עליו עבדי כמו משה. מה אתה רוצה עוד ממני? עשיתי מה שמשה רבנו אומר. כן, אבל אם משה רבנו בעצמו נכשל, ואתה נתפל עליו, אכלת אותה גם. אז אתה לא תוכל להגיד, מה, אבל הרבנים האלה אוכלים, ואלה אוכלים, ואלה אוכלים, מה אכפת לי? הם אוכלים, אז אני גם אוכל. כן, אתה אוכל אותה. כי אם הם, היה שגגה מלפניהם, זה לא פותר אותך. לא פותר. אשר נשיא כי יחטא, אשרי הדור שהנשיא חוטא ומביא קורבן. אז יכול להיות נשיא שיחטא. נשיא ישראל, לא פרס. אז זה... אז זאת אומרת, אין הגנה ואין הצלה. מי שרוצה להתעלם, לעצום עיניים, כמו שאמרנו אתמול בשיעור, המשל אומר, שהעיוור אומר, בחברת העיוורים אני נמצא, מה שיקרה אותם, יקרה אותי. כן, אבל על מי אתה סומך? על העיוורים כמוך. ומה העיוור כבר יכול להושיע אותך? אתה לא בדקת, גם הוא לא בדק, וסמוך על סמוך, כולם סומכים. תאכלו אותה בתאבות. רבי חנניה בן עקיבא אומר, סודר ראש, גדול, תאבי.